התקופה שבה אנו חיים נקראת העידן הדיגיטלי. אין ספק שחיינו השתנו בשנים האחרונות. אנו מחוברים לרשת ולמידע כמעט בכל זמן נתון. הזהות הדיגיטלית שלנו התרחבה ונמצאת איתנו בכל מקום ובכל זמן. אולם לכל זהות דיגיטלית יש גם סיסמה. למיילים, לפייסבוק, לאתרי קניות, לבנקים ובעצם למאגרי מידע בלתי נדלים על חיינו. בשנים האחרונות אנו נחשפים עוד ועוד על מידע שהודלף, מחשב שנפרץ, סוסים טרויאנים ואיומים רבים, ביטחוניים ואישיים, אשר תוקפים אותנו ממקום אחד. מקום אשר תמיד סיפרו לנו שהוא בטוח, מקום שנקרא הרשת. יצאנו לפגוש את אביב רף, סמנכ"ל טכנולוגיות בחברת אבטחת המידע סקיולרט, על מנת שיספר לנו איך ההאקרים ברחבי העולם עושים זאת, והאם זה באמת כל כך קל. מתקיף יכול לראות את נתוני הגלישה של אותו מותקף, לאן הוא גלש, איזה סיסמאות הוא הכניס בכל מיני אתרים, פייסבוק או ג'ימייל וכו', וגם נתונים שהם נתונים פיננסיים. אם הוא עכשיו ביצע קנייה או ניסה להיכנס לחשבון הבנק שלו, המידע הזה בעצם נשלח למתקיף והוא יכול לעשות איתו מה שהוא רוצה. רף הסביר לנו על סוגי התקפה עיקריים, שבאמצעותם פועלים ההאקרים. יש את המתקיף, יש את הקורבן. המתקיף בעצם שולח או אימייל או הודעה בפייסבוק לקורבן, וההודעה כוללת איזשהו קישור. ברגע שאותו קורבן לוחץ על הקישור, נפתח לו איזשהו עמוד, ובעמוד יש משהו שקשור להודעה. תמונה או וידאו יפה. ברגע שהוא לוחץ, יש בעצם הודעה, הדפדפן שלך לא מעודכן, הפלאש שלך לא מעודכן. אם אתה רוצה לראות את הוידאו, אתה חייב לעדכן את הפלאש שלך. ברגע שאתה תרצה לעדכן, זה לא באמת יהיה העדכון של הפלאש, אלא זה יהיה הווירוס עצמו. זה קורה ברקע, אתה בכלל לא מודע לזה, המחשב שלך מודבק, ומאותו רגע המתקיף בעצם שולט לך על המחשב ועושה מה שהוא רוצה. לצפות ברף מדגים את הקלות הבלתי נסבלת של פריצה למחשבים, מזכירה קצת צפייה במופע על חושי. אך למרבה הצער אין כאן כל אחיזת עיניים. ברשת הכל באמת פרוץ, וכל מה שצריך זה מעט ידע וסבלנות, ואם כבר יש אשליה היא שלנו, כשאנחנו חושבים שאנחנו מוגנים ברשת.